רבותיי, מי שחי תורה, חי מצוות, לא חי את השטויות והאבלים האלה. רבותיי, אנשים מחורים, מישהו סיפר לי, אומר לי, הרב, אמא שלי מתעוררת כל שעה בלילה. אמרתי לו, מה קרה? כואב לה שיניים? מה יש לה? מה, נדודי שינה? לאיזה נדודי שינה, הרב? היא כל שעה מתעוררת, מדליקה את האח הגדול, חייבת לראות קטע, עד שהיא נרדמת עוד פעם, ואז היא מתעוררת עוד פעם. וואלה, איזה מעלה. אם הייתי לומד ככה תורה, הייתי היום תנא דבי אליהו נהיה. שלא יאומן כי יסופר. והכי מצחיק אותי בדברים האלה, אתם יודעים מה זה? כשרואים יהודי חרדי נכנס לקופת חולים, או לרופא שיניים, או לכל מקום עם תור, ישר פותח ספר ולומד. סנטוסים האלה, כל היום. כזה פנאטי. די! אתה כל היום לומד, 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 תשתחרר! וכשאתה רואה היום, כל היום, כל היום בן אדם בא. שכאלה? בזה אף אחד לא מקשה. הוא עסוק, הוא באייפון, אל תפריע לו. הוא בעולם העצלנות. אתה מבין? די, אבל די, זה בסדר. לא לישון בלילה אם אתה לומד תורה עד מאוחר. תגידי, אתה גנוב? יאללה, כמה תלמד? אם הוא יושב ליד המחשב עד 3-4 לפנות בוקר. מה קרה לך? מונדיאל, כל הלילה. שזה עניין, זה תיקון חצות עכשיו. ואם אתה רואה את זה לפני עלות השחר, אשלי אתה... די, לך הביתה, לך תישן, משוגע, יש לך חיים, יש לך בית, עזוב את השטויות שלך. אחים יקרים, זה חורבן העולם. אל תראה את זה, אל תסתכל בדברים הללו. בן אדם, תדע לך, רדוף אחרי התורה והמצוות, לעד קיימים. גם אווירות לעד קיימים לצערנו. מה ייתן לך? תגיד לי, מה יש לך מזה? רק רעל. כל אחד מאיתנו, רבותיי, ילמד את עצמו, ילמד את בני ביתו. מטרת העולם, מטרת חיינו, מהי? לשאוף להגיע לשלמות. אני ראיתי מודעות ברחובות. לך תצטיין, תשאף למצוינות. אור צינגלובסקי. בלובסקי, בלובסקי. אני רוצה להצטיין, וואלה, אני צריך באמת להרים עיניים למעלה. כל אחד מאיתנו בעזרת השם, רבותיי, ייקח את עצמו לידיים.